בוקר טוב חברים, אנחנו ביום השני כאן, בחופשה שלנו, בצימרים, באילניה, ב... איך זה נקרא פה? פינה בסג'רה, שכחתי לרגע את השם. בקיצור, אנחנו נכנסים עכשיו לארוחת הבוקר שלנו בתיאבון, ואנחנו תכף נכנסים גם לבריכה, איזה כיף הולך להיות, אנחנו הולכים לעשות מסיבת בריכה. יש, ואתם באים איתנו. מי מיתה, נעשה פה כמה בוקר טוב לכולם, בוקר טוב! מאי, לאן אתה ללכת? לים, איזה כיף! תיאבון לכולם, תראו את חדר אוכל מגניב. מה הבאת? יש לך את המגבת של מיטל? אני לא מאמינה, איזה כיף! בוקר טוב, יופי! בוקר טוב גיא, איך ישנת? ישנת טוב? יופי. בוקר טוב שלומי, איך ישנת? קומסי קומזה, זה לא המזרון שלנו. טוב, תקשיבו, הלחמניות האלה שהם מכינים פה הכי טעימות שאכלתי, כבר הזמן. איזה ארוחת בוקר מפנקת. נכון שלומי? הכל מושלם. אוקיי חברים, המשחק הוא כזה, אנחנו הולכים לעשות לכם עכשיו מלא תחרויות בבריכה, אתם מוכנים או לא? מוכנים או לא? אם אתם לא אומרים כן, אני לא עושה. מוכנים או לא? מה זה הכפיות האלה? אוקיי, מה זה הכפיות האלה? שאלה טובה. אני מסבירה. שימו לב, אני עכשיו עושה לכם תחרות. אני זורקת לכם את הכפיות האלו לבריכה בכל מיני מקומות. אתם צריכים לשים משקפות ולצלול להביא לי את הכפיות. בואו נראה מי יביא יותר כפיות. מי שיביא יותר כפיות, הבנים או הבנות, זה 1,000 נקודות, סבבה? טוב, אז עכשיו אני מפזרת לכם את הכפיות. כולם צריכים לעמוד ליד הקיר שם. תעמדו ליד הקיר. תעמדו ליד הקיר כולם. כולם שם בחוץ. כן, לא לרמות, לא לרמות. ככה שלא זה. רק כשאני אומרת, תיקון לכם צא, אתם מתחילים. אוקיי, הכפיות אצלי, עכשיו אני הולכת לפזר את זה לילדים בבריכה, בואו נראה מי סופג. אני זורקת להם את הכפיות. לא, אני צריכה להפריע, זה צריך, זה העונש. רגע, לא להגיד. אור. תיקון לכם צא, קדימה. אומר אני מצא. אופה, אופה. מי מצא? מי מוצא כפיות? יאללה, לחפש. לחפש במים כפיות. מעניין כמה זמן ייקח להם למצוא את הכפיות ומי ימצא הכי הרבה, הבנים או הבנות. איזה מתח. אפו. גיא? כמה מצאת? שתיים, אחת נפלה לי. אחת נפלה לך, אוקיי. תחזיקי אותה, אני שומרת לך, סבבה. זה הכפית של גיא. 8 כפיות היו. מה? גם, יאללה. כמה מצאת? 2, יפה. אלדר, כמה מצאת, אלדר? 4. יאללה. מישהו רואה אותה? הנה, מהר. קדימה. שוב, משפחת הראל מנצחת, אלדר הצליח להוציא 5 כפיות. עכשיו אנחנו מתחילים את הסיבוב השני, בואו נראה מי ינצח. תסתובבו, שלא תראו איפה אני שמה. אוקיי, מחכה. הנה, יאללה. עידו, כמה מצאת? 1, יאללה, כמה יש? 1, 2. בוא נספור, 3, 4 לגל, 5, יפה, גל מצא 2, גל המנצח הפעם, כפיים לגל. אמי, מה את אוכלת בבריכה? שלוק? איזה כיף. יאללה, סיבוב אחרון, כולם מוכנים? הנה, מחפשים את הכפיות במים, עידו תפס ישר שזרקתי לו עידו, כל הכבוד. גל, אתה תותח? עוד פעם גל תפס את הכפיות, תביא לי. גל 2, יש עוד. בארי, כמה תפסת? 1, גיא 2, אלופה, כל הכבוד. והנה הסיבוב האחרון יצא לדרך, מעניין מי ינצח, הבנים או הבנות? בינתיים הבנים מובילים, הבנים מובילים, בואו נראה כמה הם הצליחו לעשות. גל, עוד פעם מצא 2 כפיות, גל, נראה לי אתה המנצח של המשחק היום. גיא, עוד פעם 2, יפה, אתם בתיקו-תיקו? גל וגיא, כל הכבוד, אלופים. אל תשאלו מה קרה. גיא, מה קרה? ממה נחתכת? איפה? אבל תראו איזה גיבורה, היא אפילו לא בוכה. אני לא מאמינה איזה ילדה גיבורה יש לי. נו, זהו גיא, חפשו אותך?
מה איתך? תראי לי. חמישה מקצועית פה, תקשיב, מואן. יש לנו פה חופשים מקצועיים. תודה ליוטי ורועי. טוב, אז אחרי שהשתוללנו בבריכה, אנחנו באנו לראות כאן עגלת קפה. הם אומרים שאני חיה בסרט, אתם מבינים? הם לא מבינים שאני באמת צריכה לחיות בסרט, כי אתם הצופים. בקיצור, אז אנחנו עכשיו מגיעים לקפה, לעגלת קפה חדשה שנפתחה פה, בפינה בסרג'רה, וזהו. בואו תראו איזה יופי עסוק. וואו, וואו, תראו איזה יופי של מקום פה! איזה מהמם! יפה כאן! אוקיי חברים, אז תכירו, זאת עגלת הקפה שקוראים לה פינת הקפה של דידי, נכון? אוקיי, אז תבואו, יש כאן דברים מהממים וטעימים, וגם נוף מושלם ואווירה מיוחדת פה. תראו איזה כיף כאן. איפה אנחנו נמצאים? ומה מאחוריכם, איזה אב? איך הטיול ג'יפים עד עכשיו? יופי, תהנו. אז עכשיו יש לנו ארוחה מטורפת, ארוחת שף. בואו תראו איזה יופי, ותאהבו לנו. טוב, נפשוח את הראש, גם אם יש משהו, לא נראה לכם לא זה ארוחת שף. ארגנו לנו פה. לחיים חברים, ותאהבות, שבת שלום לכולם. ארוחת שף מתחילים, איזה כיף לנו כאן. טוב חברים, שימו לב לשף שלנו שמסדר לנו עכשיו את שולחן הקינוחים. תנו לו כפיים. איזה ארוחה, איזה מלך. ליום השלישי בצימרים שלנו בחופשה המפנקת הזאת עם כל החברים והילדים, וזה כזה כיף להיות כאן כולם ביחד. תדעו לכם שאנחנו חברים כבר מהבית ספר היסודי, וגם בתיכון הצטרפו עוד לחבורה, ואנחנו חבורה כל כך מגובשת כל כך הרבה שנים. ואני יכולה להגיד לכם, ילדים בבית, גם אתם תהיו חברים טובים, שמרו על הקשרים, זה הכי חשוב, כי אנחנו כמו משפחה אחת גדולה. וזהו, ואנחנו כל כך נהנים פה. אז יאללה, מתחילים את היום השלישי! כל כך בא לי, ממש כדאי לי לרקוד, זה מהלב רומבה וסל. אז עד כאן הבלוג שלנו להיום, החופשה בסג'רה. אחרי שלושה ימים מדליקים, איך היה? מושלם, נכון? כיף חיים. סג'רה אומרים, לא יודעת, תיקו אותי. בקיצור, אנחנו ממליצים בחום על המתחם המושלם הזה פה. יש כאן מתחם מדהים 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 שנהננו בו כל כך. מלא וילות קטנות. צימרים, ככה בכל מיני סוגים ומינים. והיה לנו כל כך כיף עם החברים שלנו, אנחנו עושים את זה כל שנה. ותודה לכם, הצופים בבית! אני כבר רצה לגן שעשועים. אז לפני שאנחנו מסיים את הבלוג, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמים, תתנו לי לייק. בדיוק, אוהבים אתכם! ביי יוש! ביי!